וקה, פופיטו מס, תלכו לקונו וקה, אי אי און בוגר, דאי טרס קונחונטוס. איסילון נאי עירוב וחצרו, דשיתופי מבואות, איפוסיירון למצר, לסמצות, אין בית הכנסת. אסתה קורקטו. סיניסית אסר. פורקי. פורקי האי אסתה תהנה דוס פונקציונס. אונו, לתוס הקאסס, קונה פטיו, תוס כאסתה קדה קונחונטו, ואונו פועדה קרגל דונה קאסה אותו קאסה, נסית שיתוף ערובי חצרות. תונסס אס אונו. סיגונדו, דאון קונחונטו, אוטו קונחונטו, הנומרה דה אסטה שיתופי מבואות. פורקי אס אונו דוס טרס חצרות חונטו, בסדר, טרס חצרות חונטו, נסית שיתופי מבואות. שיתופי מבואות, הלכה דה נסית פונר לעירוב אין בית הכנסת. ומיגו, כגזי, אוריתא דה סירבה פרק במבואות, סירבה תבן עירובי חצרות, ותודה זה סתיו יהיה. עולה באס, דהיינו לוגר הכי, הריבה דה בוסקס, דה תהנה און אדיפיסיו. איזה אדיפיסיו תניע בית הכנסת לולדיסו? ואיזו זה סירון עירובי חצרות? דון דה פוסירון לעירוב, תבן בית הכנסת. היינו אסתא קורקטו. פורקי נו אסתא קורקטו. פורקי היינו אי שיתופי מבואות, זאת אומרת, עירובי חצרות. עירובי חצרות, אוניקו, כן אסתא דונדון אסתא פונר לו, אין אונה קאסה פרטיקולר, נו פודסן אונה קאסה דסתא פרטורדוס. תוסס נו סיר ואסתא עירוב. נסית דסיר חכם דלה בית הכנסת, דנו סיר ולה עירוב. פונר לו, אין אונה קאסה. אבא דסיר, בן ישחי, דיחו כסי, אל בית הכנסת. קזר אספוסטה, בן שכם לא זורר בגדד, בגדד תניה עירובי חצרות ושיתופי מבואות, סיגורו כסי, אין ירושלים תבין אסי אסי בית הכנסת, סיגורו כסי, בית הירושלים אס גרנדה, תהנה חצרות, תהנה מבואות, אס תסיר בן בית הכנסת, ורואי די סולמת עירובי חצרות, נו סיר ו... ואיתו נפסלו בגונתו עירובי חצרות כמצות פונר, מצות שמורה או מצות קומון. נו סניור, נו דה גוסטו. דה בוין הכשר. הכשר המכור כעין את הפונר. שמורה והמכור דעין. ללוך יקמיו, מצות דה מנו. ג'ויס פיקר פורקי. אייר גונוס פרסונס, דה פרעזו, מצות נו שמורה, לא קומי, פרלו נובד קיריר, פרלו זאת חמץ. בא להיראה ובא להימצא. היה לגונו, זה פרלו זאת מצות מהקינה, אפילו שמורה, תבן את חמץ. לא קירי קומי. תודה, שתדע עשר, זה לא פרטודוס. איזה פרסונות כבעשר? לא קירי את קיריר. סינו את קיריר, נועס פרטודוס. נועס פרטודוס, נוסיר ולעירום. תודה נסית פונר ההיא כמצות? זה לא זדוס. זה לא זדוס נסיר ודיגה מפורקה. זה? נסיר ופורקה סיל מצות במקינה ארגונוס אספטה. מצות דמנו ארגונוס אספטה. ארגונוס זה לא קרה מצות דמנו. פרו הייתה לא זדוס. לא, נסיר ונסית כדה הוא נותן לא זדוס. אתה מבין? כדו נתינה לו את זה. לא היום נעירוב כבא פונציונר. הוא מינוטו, פורסם מוטים עשתה מסקיס. כן עשית עשר, פונר נועסס. מה? כן דיכו נעשית הקוסידו. נו אבלה פורקה. נעשתה לוגר איזה שיתופי מבואות. שיתופי מבואות לא נעשית פעם. לא נזידה מצא, פודת אומר בפרוטה, פודת אומר עשייתם. איתו עד עזרה פונר בריא דה עשייתם. זאת פונר נועסס, אז הנועסס והסירביר פרה, פרה טובוס אופיניונס. אבל היו לו אופיניון דה דיסס ומתי בדיעבד, דיסי זה כף החיים. פורקה דה סירבר פרה ירום חצרות בדיעבד. פונר נועסס,
y poner matzá. A mejor que hay. Y ahorita sí sirve la matzá, Hazak Baruch. Si no sirve la matzá, el mes es bediabat, seguro. Sirve, ahí está bien para todos.